הכירו את נאור. נאור עובד כבר שנתיים כמאבטח ביחידת מגן, מאבטחי גבולות נתב"ג. יחידה מבצעית וחמושה, העוסקת באבטחה פיזית של גבולות נמל התעופה בן גוריון. יחידת מגן אחראית על אבטחת שערי הכניסה ומבצעת ציורים רכובים בכל שטחי השדה. העבודה מתאימה לחיילים משוחררים לוחמים וקצינים לשעבר המחפשים מקום עבודה עם משמעות ואחריות כבדה בשילוב תנאים מצוינים. קבלה ליחידה מותנית במעבר יום מיונים, המורכב מבוחן כושר ומבדק כישורי לחימה בסיסיים והכשרה אינטנסיבית בת חודשיים. הצוות איכותי ומגובש, עם הווה ייחודי ומתחם מנוחה מאובזר, הכולל מועדון, חדר כושר, מלתחות וחדרי שינה. למתמידים אפשרויות קידום ופיתוח אישי, השתתפות בשכר לימוד, מענקים רבים, טיסות לחול, אפשרות לשעות נוספות ומשכורת כוללת מעולה. בואו והצטרפו ליחידה מגובשת, מבצעית ומאתגרת. הגישו עוד היום מועמדות באתר.